بين الفراغات، لا أعرف التكهن بالغيب ولا قراءة الفنجان، ولكني أجيد قراءة ما بين السطور وما خلف السطور، وأجيد بالذات قراءة السطور المحذوفة المشطوبة وتلك الفراغات بين الكلمة والكلمة، حين غصت الروح بحسرة وتدحرج الدمعة، حين انحبس النفس وغاب الذكرى. כמה משוררות ערביות אתן מכירות? האם בישראל חיים וכותבים סופרים פלסטינים? האם הם היו רוצים שהסיפורים שלהם יתורגמו לעברית? מה הסיכוי שתשאילי בספרייה סיפור שכתב סופר מארצות ערב? כדי לקבל תשובות לחלק מהשאלות, אנחנו נוסעות לאבו סנאן אל דוקטור ראויה בורברה. זה הקובץ הכי גדול מאז קום המדינה. לסיפורים פלסטינים המתורגמים לעברית. איזה יופי, ואת הגעתי את זה, נכון? לא, אני ערכתי. ארבע שנים אני אספתי סיפורים עד שהסכימו לתת לי. הם אמרו, לא, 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 זה נורמליזציה, מה את רוצה ראויה? את רוצה שאנחנו ניתן לך סיפורים שיתורגמו לעברית? מה השתגעת? אמרתי להם, בסדר, אם אתם לא רוצים, הם תמיד יקראו אותנו רק מהחדשות. והם רק ידעו עלינו רק ממה שמפרסמים בחדשות בשפה העברית, כי הם לא מבינים ערבים, לא מבינים כלום, ישמעו בחדשות והם יכירו את הפלסטינים משם. בואו ניתן להם לראות את הפלסטינים מזווית אחרת, מזווית אנושית, מהחיי יום יום שלו, מזווית חברתית. ראויה הצליחה לשכנע 57 סופרות וסופרים מישראל, מהרשות הפלסטינית, מעזה ומארצות ערב, לשלוח את סיפוריהם כדי שיתורגמו לעברית. אני הופתעתי. הם לא שלחו לי סיפורים על הסכסוך הפוליטי, שלחו לי סיפורים מסוג אחר לגמרי. אם את קראת את הסיפור הראשון של סמה חסן, סמה חסן שם בדוי לסופרת מגזה. אז סמה יש לה את הסיפור הראשון, לא, לא. והיא מספרת על הקונפליקט החברתי, על הפטריארכיאליות בחברה הערבית. היא אומרת, אני לא יכולה להגיד לא, למרות שרק שתי אותיות, לא לבעלי ולא לחמי ולא לאבא שלי ולא לאף אחד. وصدمت ورجعت الى الوراء وددت ان اقول اي شيء لكنني لم استطع وددت ان اقول وانا علموني ان اكرهك واحتقرك ومع ذلك لم اقل هذا. למה קראתם לספר בלשון כרותה? אמרנו שהפלסטיני, שלשונו כרותה, שהוא לא יכול להביע את רגשותיו, את דעותיו, את מחשבותיו, אנחנו ניתן לו עכשיו להביע את הכל. שיספר לנו, ויספר לא רק לנו, יספר גם ליהודים, את כל מה שבא. בלשון כרותה שיצא לאור בסוף 2019, הוליד קבוצת קוראים חדשה. זה היה עם פרוץ הסגר הראשון של מגיפת הקורונה. האם שנער מקליל מספר על ההוזמה שהתחילה בטלפון עם ראויה מהכפר השכן? אמרתי לה, תשמעי, זו קבוצה, מה שאני חושב, קבוצה מיוחדת. אז היא שואלת ואני עונה, והיא אומרת לי, יצא עכשיו ספר בלשון כרותה. איזה יופי, בוא נעשה על זה. ואני איתה לגמרי ואני אומר לה, אוקיי. בלשון כרותה, למה? כי הסיפורים לא הגיעו לאוזניים הישראליות? אוקיי, אז הקבוצה היא אוזן כרויה. אנחנו נקשיב, נשמע את הסיפורים. היי. שלום. יש פה 70 סיפורים, חלקם מאוד מאוד כואבים, חלקם מלאים הומור. וזה פשוט עוד היכרות, עוד היכרות עם מבחר מאוד גדול של... ואני יכולה להגיד שגם זה שהמקום פה של אנשים הוא כל כך גדול, גם בתרגום, גם העורכת, גם הדמויות. לתרגם ספרות, זאת אומרת לתרגם תרבות, לתרגם רגש, לתרגם הכל. תרגום הוא יצירה חיה. יצירה חיה שנושמת ובועטת כל הזמן. במסגרת העבודה בבלניר אנחנו עושים, הקימו פרויקט שנקרא פרויקט מכתוב. מכתוב שזה פרויקט שהמטרה שלו היא בעצם לאסוף ספרות ערבית יפה לדוברי עברית באמצעות תרגום. בתהליך התרגום שנעשה במסגרת מכתוב הוא תהליך תרגום שמבחינתי יכול להוות מודל
לתרגומים בכל העולם. תהליך שבעצם המתרגם הוא לא לבד. אתה תרגמת את הסיפור מכשיר השמיעה של ליעד ברגותי. כשהתחלתי לתרגם אותו, הרגשתי שכאילו אני כותב את הסיפור שמתרחש בבית של השכנים, בבית של ההורים, בבית שלי, בבית של כל אחד. הרגשתי שאני כאילו כותב את זה עכשיו בעברית. מה שמאוד מאפיין את הסיפורים, אם אפשר למצוא להם איזושהי הכללה, זה שכל החושים עובדים כשקוראים אותם. גם הריח, גם הטעמים, וכמובן הרגשות. אני מאוד אוהבת את הספר הזה. הקבוצה חיה ותוססת ולומדת. הרי הספר, המטרה שלו הייתה להנגיש את הסיפורת הערבית הפלסטינאית ליהודים. אז האנשים שפיהם וליבם שווים פותחים בדברים גם בפני קהל ישראלי, למרות שיש כל מיני סייגים על הדבר הזה בצד הפלסטיני, ואני חושב שהם פשוט גיבורים. האם תרגום לעברית והיכרות של הקוראים הישראלים את הספרות הפלסטינית תשנה משהו בעתיד? מה שמבטיח אפשרות של עתיד זה ההבנה של הצד בעל הפריבילגיה, שאם אני רוצה לחיות באזור הזה עם הצד השני, אני צריך לוותר על הפריבילגיה, לפנות מקום ולאפשר במה לצד האחר. אם זה לא יתאפשר, אנחנו נשאר תקועים במקום הזה של סטריאוטיפים, שנאה, סכסוך, ויש כאילו הבנה שצריכה להתרחש, וההבנה הזו קורית בתהליכים כאלה קטנים. ואני מקווה שכל האנשים במדינה באמת יקראו את הסיפורים הנמצאים פה, ואולי זה יחולל משהו אחר